בסוף שנות ה-20, כשהרבי מלובביץ' היה בן 26, הוא הופרד מהוריו. הפרידה הייתה קשה וכואבת. במשך שנים רבות הוא לא ראה אותם. בשנת 1947 הוא זכה להתאחד עם אמא שלו. המפגש ביניהם היה כל כך מרגש. הם נפלו זה בזרועות זה במשך 20 דקות ולא הוציאו הגה. 3 שנים לפני המפגש המיוחד עם אמא שלו, אבא שלו, רבי לוי, נפטר. ולרבי זה נורא כאב. ומאז הוא היה מקפיד כל יום ללכת לבקר את אמא שלו. ובשעות אחר הצהריים הוא היה מגיע לביתה, מגיש לה כוס תה, יושב ומשוחח איתה. לא פעם הוא התבטא שכל כך כואב לו, שבמשך שנים רבות הוא לא יכול היה לקיים מצוות כיבוד אב ואם כראוי. כשאימא שלו, הרבנית חנה, נפטרה, באותה שנה הגיעה נערה צעירה אמריקאית כדי להתייעץ עם הרבי. אותה נערה יהודיה שיתפה את הרבי בקשיים שלה ביחסים עם אמא. היא אמרה לו, רבי, אני ניתקתי קשרים עם אמא שלי, כי לדעתי אמא שלי צריכה הייתה לתמוך בי יותר כספית, ואמא מסרבת, ולכן אני לא בקשר איתה. רבי, תן לי עצה מה לעשות. הרבי אמר לה, את יודעת, אמא שלי נפטרה השנה. אני הייתי משלם כל סכום כסף שבעולם, אם רק הייתי יכול לפגוש את אמא שלי שוב. אז בגלל עניינים כספיים, את מנתקת קשר עם אמא. בפרשת השבוע, אנחנו קוראים על הדיבר המפורסם, כבד את אביך ואת אמך. למרבה הפלא, הדיבר הזה נמצא בצד של המצוות שקשורות בין אדם למקום. היה יותר מתאים, כיבוד הורים, להיות בצד של הלוח שמדבר על מצוות של בין אדם לחברו. אלא אומרים לנו חכמינו, כיבוד הורים זה כיבוד אלוקים. כי הרי 3 שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא הביא את הנשמה, וההורים הביאו את הגוף. וכשאנחנו מבינים שמאחורי הציווי של כיבוד הורים, יש לנו ציווי שקשור גם כן לכבד את אלוקים, אז זה משהו שהוא החלטי ומשהו שהוא אינסופי. ולכן גם אם לפעמים כיבוד הורים תלוי במאמצים רבים, או אם חס וחלילה לדעת מישהו ההורים גורמים לו אי נעימות, עדיין הוא מצווה לכבד אותם ולעשות כל מאמץ כדי לתת להם את הכבוד ואת הערכה הראויה. כי אבא ואמא נתנו לנו הכל בחיים. אנחנו חייבים להם את החיים שלנו ועל כל הדברים הנפלאים שהם נתנו לנו. אז שיהיה לנו בהצלחה, שבת שלום.